אחד הדברים החשובים זה שיהיה לאדם חברים טובים שאוכל לדבר איתם בענייני אמונה, ביטחון, בעניינים של הצדיק. היום מאוד קשה שאדם יהיה לבדו ויתמודד במלחמות הרוחניות והנפשיות שעוברות עלינו כשאנחנו לבד. לכן כל אחד צריך להשתדל לחפש חבר או חברים שיכול לשבת איתם ביחד ולדבר מענייני האמונה. עד כדי כך שרבנו רצה לתקן, כמו שהוא גילה לנו את העצה של ההתבודדות, רבנו גם רצה גילה לנו ורצה לתקן שזה יהיה תקנה, שכל יום לאדם יש שיחות חברים בענייני אמונה. ורואים את זה שאם לאדם יש חבר או יותר מחבר אחד שביחד מתחזקים בכל מה שעובר עלינו, מספרים אחד לשני, וכל זה מתוך התחזקות ביראת שמיים, התחזקות באמונה, יש בזה כוח גדול מאוד, יש בזה סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה להתמודד בצורה נכונה עם כל מה שעובר עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.